זה לפסוק מתהילים מזמור נון וב. למנצח על יונת אלם רחוקים, עליי אלוהים, להתהלך לפני אלוהים באורח חיים. על הפסוק הזה מלמדים אותנו חכמים שלפעמים אנחנו באלם. לפעמים אנחנו לא מצליחים לדבר. יש שבועות שאנחנו ממש מתקשים להגיע לתפילה, וזה בסדר. כי כל אחד מאיתנו הגיע לעולם הזה כדי להיות בן אדם, כדי להיות מנש. ואי אפשר להיות בן אדם, להיות מנש או מנשית בעולם הזה, בלי לכאוב, בלי להזדעזע, בלי להרגיש שאין מילים. אין מילים. זה שבוע שבאמת קשה למצוא בו מילים. אנחנו קברנו כל כך הרבה אנשים אהובים, ושמענו כל כך הרבה כאבים, ויש לנו כל כך הרבה תקוות וכל כך הרבה דאגות למנצח על יונת אלם רחוקים. אבל אני גם רוצה לומר את המילים המדהימות שאומר דוד המלך, עליי אלוהים, עליי. אני באה לתפילה הזאת כי זה עליי. זה עליי שתהיה פה יונה בעולם. ואני לא אתן לאף אחד, בטח לא לקיצוניים, לאבד את היונה הזאת לדעת. אני יש לי תפקיד. באתי להיות בעולם יונה. וכל עוד יש לה כנפיים, וכל עוד יש לה מנגינה, עליי אלוהים. אבל זה אחד הפירושים היפים של רבי משה אלשיך הטורקי, וגם של רבנו בחיה אבן פקודה, שהוא אומר, לא, זה לא נכון, עליי אלוהים, זה לא תסמוך עליי, זה הדבר האחרון. אלא עליי אלוהים שאני אעלה. עליי מלאכת העלייה. עליי מלאכת ההתעלות. עליי זאת אומרת, אני יעלה. מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קודשו? נקי חפיים ובר לבב. זה עליי להישאר אדם טוב. זה עליי להישאר נקי חפיים ונקיית כפיים. עליי אלוהים לעלות בעולם הזה, להתעלות בעולם הזה. מול כל החושך וכל השנאה וכל הייאוש, עליי אלוהים. ואני רוצה לומר תודה מאוד מאוד גדולה, כי למען האמת המחזה הכי יפה זה למי שעומדת כאן, לראות אתכם, כל אחד ואחת מכם, שיש לי את הזכות הגדולה להכיר את רובכם, ואני יכולה להגיד שכל אחד מהאנשים שכאן אפשר להגיד עליכם, עליי אלוהים, שאתם באמת עולים ומעלים ומתעלים ומרוממים את המציאות ואתם בעלותך. אז אני רוצה לומר ברוכות וברוכים הבאים, כי יש פה יונה, אפילו שומעים אותה פה בחצר, גם מהעצים וגם מהקרקע, והיונה הזאת והכנפיים שלה, זה הדבר הגדול שמתעלה, פורס כנפיים ונותן לנו כיוון וכוונה ומביא שבת לעולם. אז שבת שלום, ותודה לכל אחד ואחת מכם שאתם יונים ואתם שבת ושלום. אני רוצה לומר ברוכות וברוכים הבאים לכל המנהיגים והמנהיגות, מורים שלי חשובים ויקרים, שכולכם נמצאים פה. אני גם רוצה לומר מזל טוב ויום הולדת שמח לחברנו דוב אברמסון. לומר תודה לכל מי שנוטלים חלק בקבלת השבת הזאת המופלאה, לנריה היקר, תודה רבה. ולכל הנגנים והנגניות ולהרכב היללה היקר. רק שתדעו שאני אומרת לכם תודה. וגם לומר תודה לשומרים ולשומרות שלנו, לסוניה שעוזרת לנו פה, תודה רבה, לאינגה היקרה. יש הרבה מאוד הודעות, אבל אני רוצה להזמין את כולכם לקרוא אותם אחר כך, כי השבת הזאת היא לא שבת קלה. אני רוצה לחזור לפסוק, למנצח על יונת אלם רחוקים, עליי אלוהים, להתהלך לפני אלוהים באור החיים. ולעומת הדברים שאמר רבי משה אלשיך הטורקי על המילה עליי, הוא מתווכח עם עצמו ואומר שהוא טועה. הוא אומר לא, איך עושים יונה בעולם, איך עושים עליי אלוהים בעולם? לא אני לבד, אלא להתהלך לפני אלוהים באור החיים. עושים את זה עם אנשים מסביבנו שעדיין חיים, שעדיין מקווים,
שהלב שלהם לא נכבה, לא על ידי טרוריסטים ולא על ידי קיצוניים ולא על ידי ייאוש, בארצות החיים, מאנשי החיים, איתם עושים. ואני חושבת שזה דברים כל כך חשובים מה שהוא אומר, כי הוא אומר שהפסוק הזה נאמר על כל הצדיקים שהם נמשלים לאור החיים. וגם כאשר השמש יחשיך, שמרגיש שיש פחות אור בעולם, כאילו מרגישים שבאמת מפלס האור יורד. הוא אומר, אדרבה, אורם יאיר שבעתיים, שם עיקר זריחתם, נפשם זורחת ומאירה שם, וזה אור הגנוז. שאור הגנוז זה לא משהו שנמצא רחוק באיזה עולם מיסטי, אור הגנוז זה נמצא פה, בהרבה הרבה אנשים ונשים שמחזיקים ביחד את הכלי החשוב ביותר שנקרא מנורה, הסמל של מדינת ישראל. השבוע התביישתי מאוד, ואני רוצה לעמוד פה ולבקש סליחה מאחינו ואחיותינו, מנהיגי יהדות ארצות הברית, ששמעתי את המנהיג, את ראש ממשלת ישראל, נוזף בנשיא שעזר לנו יותר מכל נשיא אחר, שנתן לנו כל כך הרבה נשק. רציתי להגיד תודה. אני לא יודעת איך למסור את זה, אבל רציתי להגיד תודה. שידעו שיש כל כך הרבה יהודים בארץ הזאת שאומרים תודה. וגם רציתי להגיד שיש סוגים שונים של נשקים, והנשק החשוב ביותר, לצד נשקים אחרים שמדינת ישראל צריכה, בחברה, ברוח שלה, כמו שמלמד אותנו הנביא זכריה, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר השם צבאות, היא המנורה. והמנורה היא הדבר, הנשק הרוחני, המוסרי של עם ישראל. ואותו אי אפשר לקבל משום מקום, רק פה, רק בתוכנו, רק אנחנו, רק בעצמנו. והדבר הגדול במנורה, שאפשר להגיד שהיא מה שנמצא במרכז הדגל של עם ישראל, היא השושנה, היא היונה, היא המגן דוד, היא הקנים, היא מה שנמצא במרכז, היא הסמל שלנו. הדבר הכי חשוב בזה שהיא לא נעשית מאור אחד, אלא מאורות רבים, קולות רבים, להתהלך לפני השם בארצות החיים. באורות רבים של אנשים חיים ונשמות חיות, פועלות, עושות טוב, מלקטות טוב. וזאת היונה שמאלמת מלשון אלומות את כל הרחוקים, את כל המגזרים, את הדתיים ואת החילונים, את החרדים ואת הימנים, את הערבים ואת היהודים, את המוסלמים ואת הנוצרים. זה מה שהיא באה לעשות פה, בשביל זה היא באה. בשביל זה היא הגיעה למקום הזה, בשביל זה היא חלמה 2000 שנה, בשביל להיות מנורה. אתם יודעים שטיטוס מספרים שהוא לקח את המנורה ולא יודעים איפה היא. היא פה. היא פה. היא פה. והיא תלויה בנו, בכולנו. היא הדבר הכי חשוב שאנחנו יכולים לתת לביידן ולתת לעולם. לתת מנורה. כל ערב שבת אנחנו מדליקים מנורה. בהתחלה עם ישראל הדליק נר אחד. אחר כך כמה? אחר כך הגאונים החליטו שצריך בשביל זה ברכה מיוחדת להדליק נר של שבת. אחר כך מי שיקרא אצל פרופסור דניאל שפרבר, יהודים הדליקו יותר ויותר נרות. הם הדליקו 6, הם הדליקו 8, הם הדליקו 9, הם הדליקו 12 ל-12 השבטים. בעצם הם אמרו בכל חושך, בכל מקום, בכל גלות, בכל צרה, אני מנורה. אבל הם לא הדליקו את זה כדי להגיד זה אני, אלא הם הדליקו את זה כדי להזכיר לעצמם שזה אנחנו. זה אנחנו, זה עשוי מכולנו. ואי אפשר שזה יהיה עם אחד. זה לא רק הימנים, זה לא רק השמאלנים, זה לא רק היהודים בישראל, זה לא רק היהודים בארצות הברית, זה לא רק היהודים, זה לא רק המוסלמים. זה אנחנו, אנחנו מנורה. אנחנו המנורה. ובערב שבת אנחנו מדליקים את הנרות ומברכים עליהם כדי להגיד, אני לא אתן שבמשמרת שלי תכבה המנורה. ואני באה לכאן לתפילה כדי לעשות יונת אלם רחוקים וללקט מנגינות וללקט תפילות וללקט תקוות וללקט כוחות וללקט סיפורים מכל האנשים הגיבורים שהיו בינינו ומכל הצדיקים שיש בינינו. ואז אנחנו אומרים למנצח על יונת אלם רחוקים, כי זה הניצחון, שלא קבתה המנורה של עם ישראל, שלא קבתה המנורה של השליחות שלנו בעולם. זה הניצחון, זה הסמל, זה מה שבאנו לעשות בעולם. השבוע היה לי שבוע מאוד מאוד קשה.
חברה מאוד מאוד טובה ואהובה שלי, הרבה ציפי חורי מהרבנות הישראלית, שהייתה פה הרבה הרבה שבתות עם המשפחה שלה בקהילה שלנו. אחיה אלון וייס, זכרו לברכה, הוא נפל ברפיח. הוא היה אבא לשבעה ילדים. הוא היה אבא למנורה. הוא היה סבא לנכדה קטנה, ליהב. הוא חשב הפוך מציפי, הפוך ממני. הוא היה אדם שכולו אור. הוא היה איש טוב. הוא היה איש של אור. הוא הדליק אור בכל מקום. בלוויה שלו, הילדים שלו סיפרו שהוא שימח כל אדם שהוא פגש בעולם. העיר בכל הזדמנות שהייתה לו בעולם. וכשביקשנו מציפי לספר משהו בשבעה, היא אמרה שהוא היה החברות הכי קשה שלה. היא רבה איתו כל הזמן, על הכל. הם לא הסכימו בכלום. משה חורי, הבן זוג שלה, הוא והיקר, הוא סיפר שאפילו כשהוא היה במלחמה, הם התקשרו אחד לשני וצעקו אחד על השני והתווכחו על פוליטיקה. והוא אמר לה, ציפי, אח שלך במלחמה. היא אמרה לו, ברור, ככה אוהבים אחד את השני. והם התווכחו והם אהבו והם התחבקו. בכל הזדמנות הם התחבקו חיבוק גדול. הם כיבדו אחד את השני והאמינו שהאמת נמצאת באיזה מין מפגש, הסכמה בין העולמות. והיא לימדה אותי שיש אנשים בינינו שהם באמת צדיקים, הם מטפלים של אור. אח שלה הוא היה מטפל באור. יש מטפלים בנפש, יש כל מיני סוגים. הוא טיפל באור. בפרשת השבוע שלנו בעלותך היא מספרת לנו שבבית המקדש היה תרפיה מיוחדת, תרפיה באור. אתם יודעים שאפילו הרשב"ם הוא מספר שכל העבודות בבית המקדש כולן נמחקו מהעולם, הן לא קיימות. הקורבנות, המון דברים. אבל הדבר היחיד שנשאר בעולם מבית המקדש זה עבודת האור. וזה מה שאנחנו באנו לעשות, והיא לא נמחקה, היא פה, היא עכשיו. ולכן באמת בשבת אנחנו נכנסים לשבת בתוך עבודת המנורה, כי אנחנו המקדש, אנחנו מקדש מעט. ולכן התפקיד שלנו בערב שבת זה לעמוד מול המציאות באור, להחזיק מנורה גדולה, להרים אותה גבוה, ולהגיד אני מחזיקה אור. החכמים בזוהר סיפרו שבליל שבת מחזיקים את כוס הקידוש כאילו היא שושנה, כאילו היא יונה, כאילו היא מנורה. ומרימים אותה, מגביעים אותה, לא פה למטה. מגביעים. למרות שיש הרבה יין ואנחנו מפחדים שהוא ינזל. מגביעים אותה. כדי להגיד שאנחנו מחזיקים בעולם את האור. אבל להגיד יותר מזה, שאנחנו לא מחזיקים אותו לבד, שאנחנו יודעים שברגע הזה, המנורה מוחזקת על ידי הרבה מאוד אנשים. זה הדבר הגדול במנורה. לא שאני האור. אלא שאני סומכת על זה שיש עוד אור בעולם. על זה אני מברכת. כל הברכה של הנרות זה לא על שלי, זה שעל כל האחרים. אני מברכת שיש אנשים אחרים שמדליקים גם הם נרות. זה מדהים. לכן אנחנו אומרים את הברכה הכי יפה בשמה, אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, ברוך אתה השם, יוצר המאורות. מה זה האור החדש? שיגיע לכאן ויתחדש, הוא אור של הרבה מאורות, לא של אחד. יוצר המאורות, שאני אדע ואכיר, ואני אהיה מאלה שמסרבים ועומדים כמו נטורי קרתא של האור, ואומרים ירושלים, ראיתי עיר עוטפת אור, ראיתי עם עוטף אור וחברה עוטפת אור, ואנחנו לא נסכים לקיצוניות ולא נסכים לשנאה ולא נסכים שיחבו לנו את המנורה, אבל זה קורה במעשים קטנים, זה בצניעות. אנשים שמחבים, הם עושים את זה בענק. אבל אנשים שמדליקים, הם עושים את זה בעדינות בבית שלי. אני מדליקה עוד אור. אני אומרת לעוד מישהו שבת שלום. אני מחבקת עוד מישהו ומקבלת ממישהו חיבוק. בעצם אור זה דבר צנוע. המנורה זה דבר צנוע. זה דבר של שותפות. זה דבר שעושים ביחד. זה אי אפשר אחרת. אני רוצה לספר לכם על שלושה אורות שאני מביאה לכאן בשבת, ואני בטוחה שיש עוד מלא מלא אחרים, אבל לי הם גרמו לבכות השבוע,
כל כך בכיתי מהתרגשות, ואני רוצה להביא את זה לכאן. אור הראשון הוא המשחק אליפות בין מכבי להפועל. בחיים אני לא אומרת שזה אור. אבל במשחק הזה שהיה ביום שני, הייתה תגרה ענקית. אנשים התחילו לריב אחד עם השני, הצהובים והאדומים. והיה שם יזהר שי, אבא של ירון, שהיה לוחם בסיירת נחל ונהרג ונרצח ונפל בשביעי לעשירי. הוא היה שר החדשנות, המדע והטכנולוגיה. והוא סיפר מה קרה במריבה הזאת. הוא סיפר שכולם היו קרובים למכות, ממש עמדו להתחיל להרביץ אחד לשני. המשטרה הייתה שם, כולם היו שם. עוד רגע, וכולם היו אחד על השני, תדמיינו, הכי לא טוב. ופתאום, האוהד באדום שם לב שהאוהד בצהוב נמצא על קביים. והוא שאל אותו, מה קרה לך? אתה פצוע. נפצעתי בקרב בעזה, ענה הצהוב. תהיה בריא אחי, כמה שיותר מהר, אמר האוהד האדום בקול רועד, וחיבק אותו, וברך אותו. ואז האוהד בצהוב פנה אליי ואמר, אני מכיר אותך, אתה אולי אבא של חייל שנהרג? אמרתי לו שכן, שאני אבא של ירון, שנפל בכרם שלום בשביעי באוקטובר. העיניים שלו התמלאו דמעות. אפשר לחבק אותך? ושנינו התחבקנו, למרות שאני לבשתי חולצה אדומה. הוא סיפר לי שהוא לוחם ביחידה מובחרת, שהוא נפצע קשה בחאן יונס, ועובר כרגע תהליך קשה וארוך של שיקום. ולמחרת קיבלתי תמונה בוואטסאפ. תמונה של שני אנשים שכמעט הרגו אחד את השני, עומדים בשתי חולצות שונות, אדומה וצהובה, מחובקים אליי יחד. זה אור אחד. אור שני, שר הפנים משס, משה ארבל. הוא הגיבור שלי. הוא עשה הרבה מאוד דברים. הוא נתן אזרחות לאדם שהוא לא תושב ישראל, שהציל יהודים, ערבי, שביקש להיות תושב ישראל, הוא נתן לו אזרחות שהוא הציל יהודים בשביעי באוקטובר, ואמר שזו זכות שהוא פה להיות יחד איתנו אזרח במדינת ישראל. הוא קרא לגיוס חרדים, שזה דבר ענק שהוא עשה, והשבוע הוא קיבל פרס. בחרו בו להיות אביר איכות השלטון. כך עשתה השופטת לשעבר דליה דורנר של בית המשפט העליון. וזה מה שהוא כתב לה. במחילה ובכל הכבוד, איני יכול לקבל את האות בעת הזאת. שנת מלחמה קשה, נרצחו למעלה מ-1,400 אזרחים ישראלים מכל הגוונים, יחד עם תושבים זרים, ולעניות דעתי נכון שהזרקור יופנה לראשי הערים שעושים למען תושבי העוטף והצפון, לאזרחים אשר עצרו את חייהם לטובת האחדות, לדמויות המופת שמסרו חייהם להגנתנו, ובמיוחד לידידי, איש השלום, אופיר ליבשטיין, ראש מועצת שער הנגב. ואני מאחל לך, גברתי, אריכות ימים ושנים טובות, ומתפלל לימים שקטים וקרובים יותר. זה דבר שני. ודבר שלישי, השבוע נפטר יחי בן יוסף חמדי, אחד מששת היהודים האחרונים בתימן. הוא היה בן 81 מהכפר מדר, קצת צפונית לצנעה, והוא נשאר לבד עם אשתו בכפר לשמור על בית הכנסת, אחד העתיקים של עם ישראל וספרי התורה, והוא השאיר אחריו אישה ואין להם ילדים. אז כל הכפר, שכל כולו מוסלמי, החליט להביא אותו לקבורה, עטף אותו בתלית, עשה לו טהרה, וכל המוסלמים בכפר ליוו אותו ודאגו שיבוא יהודי אחרון מהחמישה שנשארו בתימן, מהעיר ריידה, כדי לדאוג שהם עושים את הכל כמו שצריך ולכבד אותו. וכך כתוב בדף הפייסבוק של יהודי תימן, במעשה מרגש של אחדות וכבוד, הקהילה המוסלמית כיבדה וקברה את אחינו יחיא, שכניו המוסלמים
ליוו אותו בפרידה של אהבה מכובדת, כדי להדגיש את כוח האנושות והחמלה שקיים בנו, שחוצה גבולות בין כולנו, דווקא בזמנים מאתגרים אלו. אז בליל שבת הזה אני רוצה להגיד לכם, למנצח על יונת אלם רחוקים, שמתוך האלם יש פה יונה, שומעים אותה. כתוב בה, עליי אלוהים, זה עליי, אני תמר, אין מישהו אחר. אני חייבת לדאוג שלא יכבה האור שלי. אבל אסור לי לחשוב שזה אני לבד. להתהלך לפני אלוהים באור החיים. אני באתי להתהלך לפני אלוהים באור החיים, עם כל האורות החיים. וגם אלה שכבר לא חיים, אבל הם חיים יותר מתמיד. וזה מה שבאנו לעשות בעולם, באנו להיות מנורה. וכשאני אומרת בשבת הזאת פרשת בעלותך את המילים אל נערפן עלה, אני אומרת את זה בתפילה אל נערפן עלינו, שכל הרפואה נמצאת פה, שאנחנו פה, אנחנו פה, אנחנו פה יהודים מכל הסוגים, אנחנו פה מוסלמים ונוצרים, אנחנו פה דרוזים וצ'רקסים וערביי ישראל, אנחנו פה ואנחנו רבים, ותפקידנו להיות יונת אלם רחוקים ולפרוס כנפיים ולהחזיק את הנכס היקר ביותר ששום טיטוס לא הצליח לקחת, את המנורה, את הסמל, אותנו, ולשמור עליו טוב ולעמוד ולהתייצב מול כל מי שמחלה אותנו. סור מרע, סור מרע זה אקטיביזם, לעמוד נגד הרע, ועשה טוב זה אקטיביזם, לשמור על הטוב, לדבר את הטוב, לספר את הטוב, להעלות את הטוב, ללכת לכל מקום כשיש לכם מנורה בתוך הלב שלכם, היונה שהיא כאן. אני מאחלת לנו שנרפא. אני מאחלת לנו שניטול חלק ברפואה. אני מאחלת לנו שנאמין ברפואה. ואני מאחלת לנו מכל ליבי שנשמח ברפואה. ושנראה ימים שמחים ונדע שהם מתקרבים בזכות מעשים של צניעות ואור וענווה ושותפות של כולנו. שבת שלום.